אנחנו מנסים לאחד מחדש את החבורה של פעם. לא נפגשנו כבר המון זמן. המעריצים לא נטשו אותך, העולם לא שכח מי אתה. ברור שזה מוטרף, אבל אנחנו חייבים לנסות. זה זמן המוזיקה. זה זמן לאור נוצץ. זה זמן החבובות שוב. כן, כן, קדימה חברים, בואו נדון. וואו, אני לא מאמין שכולנו שוב יחד. סליחה, אני מתרגש נורא. הקטע של החבובות תמיד היה אומנות אמיתית ולא גימיקים זולים. קבלו את זה. פלוץ נעל. נראה לי שזה הולך להיות סרט ממש קצר. מה זה הדבר הזה שם? מה זה? תזרקו אותי. אני חושבת שזאת גדר חשמלית. זאת גדר חשמלית? כן. אולי לא חייבים שכל העולם יאהב אותך. לפעמים מספיק רק אחד. או, גרמי. גרמי, גרמי, גרמי. לא אכפת לי מה כולם אומרים. אני מאמין בך, וגם בך. חושבים שהיינו צריכים ללכת על רכב גדול יותר? אין סרט כמו סרט של החבובות. ג'ייסון סיגל, אימי אדמס, קרמיט הצפרדיה ומיס פיגי. אוו, זה כאב! החבובות.